לפנינו משולש, שבו אנחנו רואים את שלושת הגבהים במשולש. אנחנו רואים פה את הגובה שיוצא מקודקוד A אל הצלע שממול, צלע CB. אנחנו רואים שיש פה זווית של 90 מעלות, זה הגובה. וגובה שני אנחנו רואים יוצא מקודקוד B לצלע הזאת, צלע CA, וזה יוצר זווית של 90 מעלות. פה אנחנו רואים את הגובה השלישי שיוצא מקודקוד C לצלע שממול, צלע AB, וזה יוצר באמת 90 מעלות. בואו נראה מה קורה לגבהים כאשר זה לא משולש חד זווית. אתם רואים פה כל הזוויות הן חדות, אלא זה משולש שהוא כהה זווית או ישר זווית. אז אני אשנה את גודל הזוויות פה על ידי הזזה של קודקוד C. זה יישום בעצם מאוד מגניב של GeoGebra. ואנחנו רואים שמה שקרה זה שעכשיו גובה אחד נשאר לנו בתוך המשולש, אבל שני גבהים יצאו מחוץ למשולש, כי הם צריכים ליצור זווית של 90 מעלות עם הצלע ממול. אז זה קודקוד C, פה יש לנו את הצלע AB, העריכו אותה, ובאמת היא מאונכת להמשך הצלע. פה אנחנו רואים שיש לנו זווית של 90 מעלות. וכשאנחנו מסתכלים על הגובה שיוצא מקודקוד B, אנחנו רואים שהוא מאונח להמשך של הצלע CA. מה קורה אם אנחנו הופכים את המשולש הזה למשולש ישר זווית? הנה זווית A עכשיו היא לא זווית כהה, היא זווית ישרה. אנחנו רואים שכביכול יש לנו רק גובה אחד, הגובה שיוצא מקודקוד A לצלע שממול, לצלע CB. ומה קרה לגבהים האחרים? הם התלכדו עם צלע CA וצלע BA, בעצם עם הניצבים. הגובה והניצב הוא באותו מקום, ולכן אנחנו אומרים שגובה אחד הוא בתוך המשולש, ושני גבהים מתלכדים עם שתיים מהצלעות של המשולש, שזה בעצם הניצבים. זה לא היתר, זה היתר, אלא הניצבים הם בעצם גם הגבהים. אז שוב, משולש חד זווית, שכל הזוויות שלו חדות, אנחנו רואים שכל הגבהים נמצאים תמיד בתוך המשולש. אנחנו הופכים את זה למשולש ישר זווית, אנחנו רואים ששניים מהגבהים מתלכדים עם הניצבים, ובמשולש כהה זווית, גובה אחד בתוך המשולש, ושני גבהים מחוץ למשולש. הם בעצם מאונחים להמשך הצלעות. פה המשך של AB, אנחנו רואים שהגובה שיוצא מ-C מאונח לו, והמשך הצלע CB, אנחנו רואים שהגובה הזה, גובה שיוצא מקודקוד A, הוא מאונח להמשך של ההמשך של הצלע CB. זהו, תודה רבה.